הבנת איך הכל מחושב בעולם? הקדוש ברוך הוא מחשב את הכל. רק מה, אנחנו שלא רואים את כל התמונה, לפעמים לא מבינים. לא מבינים, יוצאים במסקנות מוטעות. אל תטעה ואל תהיה פזיז ואל תקפוץ למסקנות. תמיד, תמיד, תמיד תזכור, אם יש משהו לא ברור, אני הבעיה. איך אומר רש"י, אם אומרים לך חז"ל על, על ימין שהוא שמאל, על שמאל שעל ימין, תשמע בקולם. למה לא כתוב? הרי כתוב, ובאת אל הכהן ולדיין אשר בירך, כל אשר יורוך תשמע בקולם. זה כתוב בפרשת שופטים. אז עכשיו השאלה היא כזאת, למה לא כתוב אם אומרים לך על שחור שהוא לבן והלבן שהוא שחור תשמע בקולם? אלא מה אומר רש"י? דווקא אמר, אם אומרים לך על שמאל שהוא, על ימין, שהוא ימין, ימין שהוא שמאל, שמע בקולם. איך? הרי כתוב בתורה, לא תסור מכל אשר יאמרו לך ימין ושמאל, כי כל העושה כך וכך בישראל יומת. פשוט מאוד, ככה כתוב בפסוק. אין לו זכות קיום. אתה מזלזל בחכמים, אתה מזלזל בבית דין, מה שהחכם אמר לך, ומילא אתה מתחייב בנפשך. אז אני שואל אתכם שאלה עכשיו. למה לא אמרו שמאל, שחור ולבן? למה לא אמרו דוגמאות אחרות, דווקא שמאל וימין? התשובה היא, אם בן אדם אומר לך שהוא על שחור זה לבן, אם אתה מאמין לו אתה מטומטם, אבא של המטומטמים. אסור לך לשמוע בקולו, לא אכפת לי מי הוא. גם שיש לו זקן לבן יפה מאוד וסומבררו, אין שום בעיה. אבל אם הוא אומר לי על שמאל שהוא על ימין ועל ימין שהוא שמאל, זה עניין של השקפה מאיזה כיוון אתה מסתכל. עכשיו אני ואתם יושבים אחד מול השני, מבחינתם השמאל שלכם הוא הימין שלי. אני בהשקפה שלי, למשל, דוגמה, יש היום מציאות כזאת שבארץ אומרים אני ימני ויש אחד אומר אני שמאלני. שמאלני אוהב ערבים, בוגד באחיו ואחיותיו, מוכר את המדינה לשונאי ישראל ומביא עלינו שואה. ומה זה ימני? אוהב את הארץ, רוצה להתפטר מהאויב האכזר הזה שנקרא חמאס או הרשות הפלסטינאית. ממילא כולם מבינים מה זה ימני, מה זה שמאלני. מחר יבוא אחד יגיד לך הפוך. מי אמר? תקרא לזה שמאל ולזה ימין. ויביא לך ראיות משכנעות. למה אתה קורא לימנים ימנים? תקרא להם שמאלנים, ולשמאלנים תקרא ימנים. מי קבע שימין זה... אלא מה? בדרך העולם, תמיד בתורה רואים שימין זה הצד החיובי ושמאל זה הצד השלילי. שמחזיקים משהו ומברכים, צריך ביד ימין. תמיד ברגל ימין. כל דבר בימין, הכל בימין. ולימין זה יותר חשוב. אבל למה השמאלנים הסכימו להיקרא שמאלנים? הרי הם סוברים שהם הצודקים. לא כולם הם ערב רב, יש ביניהם טועים גם. יש כאלה בשיטה, במזיד, הם יודעים, לא אכפת להם, הם רוצים למוטט אותנו. צאצאי הערב רב. אבל יש כאלה סתם תמימים שחושבים שאפשר לעשות עם ישמעאל שלום. תמימים. לא יודעים מה זה תורה, מי זה ישמעאל, מי זה ערבים, לא יודעים. ומילא התשובה היא כזאת. אם חכם אומר לך הפוך מדעתך, תבטל מיד את דעתך בפניו. למה? הוא יודע את כל התורה, מה? אתה בא לרב אלישיב זצ"ל, אתה שואל אותו, אתה מביא לו ראיות, כתבת חיבור שבוע, בתוך שנייה הוא נותן לך 4-5 פסוקים, גמר אותך. זה לא נכון, זה כתוב פה ככה, זה לא הבנת, זה הכוונה ככה, שנייה הוא אומר לך את הכל. ואתה כבר שבוע מסתובב עם החזה נפוח, אני אוכיח לרב שמותר לי לפתוח ככה את העסק, אין שום בעיה הלכתית, תוך שנייה חתל אותך, גמר אותך. למה? יש לו אוקיינוס של מידע, מה? אותו דבר ברפואה, מה? רופא מתחיל בקופת חולים, אתה משווה אותו לרופא של 50 שנה, מנתח מוחות, מכיר כל כך את הגוף, בעיניים עצומות הוא יכול לנתח. זה רק התחיל. הוא בא עם ראיות, אני הוכיח למנתח שצריכים ככה. מיד המנתח מראה לו את כל התמונה, הוא אומר, או, סליחה, סליחה, חטאתי, אביתי, פשעתי. זה מה שהשם אומר. תבטל את דעתך בפני אנשים יותר חשובים. אני למשל, יש דברים שאני לא מבין בהם, אז אני בא, אני שואל את הרואה חשבון שלי, הוא מכיר את כל החוקים. אני לא מחליט על דעת עצמי. מה, אני מכיר את כל החוקים בממשלת ארצות הברית? חסר פה חוקים מטופשים? בשביל זה צריך מומחה,
שיגיד לך, כדאי, לא כדאי, מה הסיכון, מה כדאי, מה לא כדאי, תעשה, לא תעשה, מה יקרה אם תעשה משהו לא בסדר, מה יהיה העונש, צריך לקחת את כל החשבונות, אולי שווה, אולי שווה. אם אדם עכשיו יש לו טיסה, הוא שילם עליה $2,000, כרטיס, ויש לו עכשיו ממש, הוא צריך לנסוע מהר, מהר, מהר מאוד, אם לא הוא מפספס את הטיסה, אין סיכוי. עכשיו הסיכוי להתאפס זה אחד ל, אני יודע מה, ל-20,000, אחד ל-50,000, כי יש מאות אלפי מכוניות בכביש, ואחד נתפס בסוף. הסיכוי להתאפס הוא קטן. אם תיסע לאט, אתה מפספס ודאי את הטיסה, הפסדת $2,000. אם תיסע מהר והתפסו אותך, אז מקסימום אתה תפספס את הטיסה ותקבל $300 רפורט. מה הבחירה הנכונה? לנסוע מהר. חייבים לנסוע מהר. כי זה 1 ל-50,000 ל-1 ל-1. וגם הסיכונים, אין מה להשוות. פה אתה מפסיד בתוך $2,000. עדיף לי כבר להפסיד את $300. שווה לי להסתכן שלהציל 2,000. וגם הסיכויים הם קטנים. זאת אומרת, רואים מכאן שבן אדם צריך להפעיל כל הזמן שיקולי דעת. וממילא בדברים שאתה לא מבין, תשתוק, תן לחכמים לדבר. כתוב, גם אוויל מחריש יחשב לחכם. מתי? שהוא בין החכמים, שתוק. אתה יושב עם רבנים, שתוק. תקשיב, תספוג. אתה יושב עם עורכי דין שמבינים במשפט במדינה, שתוק, תקשיב, תלמד על חוקי המדינה. אתה יושב בין הרופאים, הרופאים מדברים, אתה לא מבין, שתוק. כל מקום שאתה הולך ושם יושבים מומחים בנושא מסוים, שתוק, אתה יודע שאתה לא מומחה, שתוק, תלמדו את הכלל הזה. מקום שאתה יודע שאתה לא מומחה, תשתוק. ואין דבר יותר קשה ומצריך חוכמה מהתורה שלנו. אין. אין חכמים יותר גדולים מהרבנים. אין כזה דבר בעולם. כי מי שמהחילונים המדופלמים מהאוניברסיטה ילמד סוגיה אחת בגמרא, מיד הוא יודע. בכל החיים שלי באוניברסיטה וברפואה ובמשפטים, לא נתקלתי בכזה קושי ועומק של לימוד. ואני כבר עשרות הודו בפניי. אמרו לי, שמע, אני אומר לך חד וחלק, את העומק של הלימוד שלכם לא נתקלתי בכל שנותיי באוניברסיטה. לא רק זה, יש לי חבר שהוא מורה באוניברסיטה לגמרא. הוא אומר לי, אם היית יודע איזה אטומים עורכי דין האלה שאני מלמד אותם, מבחינת לעומת תלמידי ישיבה, לא היית מאמין איזה הבדלים ברמות. לתלמיד ישיבה צעיר שכבר מנוסה בלימוד ויש לו מוח חריף, לבין אלה באוניברסיטה. אומר לי, זה ממש, אני צריך להסביר להם כמו ילדים בני 4, עד שהם תופסים את הסוגיה. ולעומת זאת, הילדים בישיבות, תראו אותם כמו שדים משחת. הם דקלמים את כל הדעות, מי נגד מי, המוח שלהם כמו מחשב. יש איזה אחד בארץ, תשמעו אותו מדבר, תשתגעו. בתוך 5 דקות שהוא מדבר, הוא אומר לך 50 מקורות. טק, טק, טק. גמרא פה, זוהר פה, שם, זה כתוב, פה, כן. כן. שוב, לא רק הוא, יש איזה 3-4, יש אחד גר צדק, היום הוא אמור להיות בן 20. בגיל 16 הרב עובדיה בחן אותו. קיבל הלם. יש אחד בעל הרב חיים קניבסקי, הוא שאל אותו כמה פעמים הופיעה המילה הזאת בתלמוד. אמר לו, הרב חיים קניבסקי אמר לו, טעית באחד. אמר לו, לא כבוד הרב, יש גם מקום הזה שכתוב ככה, רק בגרסה קצת שונה. משהו כזה ככה היה הסיפור, עימם אותו. הרב חיים קניבסקי הוא ענק שבדור, ילד, הוא זכר כמה פעמים, המילה הזאת מופיעה. איפה יש כאלה חכמים היום באוניברסיטה, תגידו לי אתם. איפה יש? אני פעם למדתי עם איזה בחור תימני צעיר בן 20 בישיבה, לפני הרבה שנים. אם היית רואה איזה שכל על הבחור הזה, היית נבעל. הוא בכלל היה רדום, בא ככה עם הידיים בכיסים, הוא לא ישן כל הלילה. צנום, רזה, נמוך. הוא 3/4 ישן, רק הוא מתיישב ככה, פותח את הגמרא בקושי ככה. ככה, אתה מתחיל להתקיף אותו. הוא נותן לך לדבר, להתלהב. אחר כך נרגעת. פותח עליך בהתקפה, אתה נבהל. שומעים מה זה? זה כלום. אני פעם, אצלנו היה בישיבה אלוף דרום אמריקה במתמטיקה. מחור שגדל בוונצואלה. בא לניו יורק, ישב אצלנו בישיבה, למד. תוך 2 גמר את כל הש"ס, מה שלוקח 7 שנים לגאון. יום אחד הראש ישיבה אמר לו, אני לא יכול לתת שיעור היום, תחליף אותי בשיעור. 2 בחיים שלו רק לומד תורה.
הוא הביא איזה 7-8 גמרות, פתח את כולם ככה, העמיד אותם אחד על השנייה, נתן שם שיעור, איך שגמר את השיעור, הראש ישיבה בא לדוכן, התחיל ככה, יזלגו לו דמעות. אמר, אני 45 שנה לומד מהבוקר עד הלילה תורה. והוא גם גאון בעצמו הרב הזה. ולא איזה אחד ש... משהו חכם מאוד. אומר, ומעולם לא הייתי מצליח לתת כזה שיעור. הוא היה לו מוח, אלוף דרום אמריקה במתמטיקה, מוח של מחשב. כל מה שצריך זה לחבר בינו לבין הגמרא, זהו זה. ברגע שעשית את החיבור הזה, עם ישראל ירוויח. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.